A sinner comes before you. הסיפור הגיע אליי, וכשהוא הגיע אליי, בהתחלה זה היה נשמע כמו איזה מין משחקי הכס, כאילו יש איזה כנסייה ויזמים ובאיי הבתולה, חברות לא ברורות ותושבים ומשהו מאוד כזה, מאוד מאוד לא ברור. זה היה נשמע כמעט לא אמיתי. היום הפטריארך מקסימוס החמישי הגיע לנמל התעופה לוד ונתקבל על ידי פמליה גדולה של אנשי דת וכמורה. בשביל כך נוסדה הקרן הקיימת בישראל. אולי זה דאעש שאתה חשוב? The monastery built by the Crusaders in the 11th century now belongs to the Greek Orthodox Church. סליחה, עכשיו אני מסתכנים בתביעת דיבה. This bill is an assault on the freedom and independence of our churches. להאריך את תקופת החכירה הזו, כמה מהאדמות האלה נמכרו ליזמים פרטיים מבלי לידע את בעלי הבתים. שרשומים באיי הבתולה. Virgin Islands, the American paradise. אם אתה נרקומן שכסף לך להזדיין, אם אתה נרקומן שכסף לך להזדיין, אם אתה נרקומן שכסף לך להזדיין. סיפור קרקעות הכנסייה הוא ללא ספק הסיפור העיתוני המורכב ביותר שהתעסקתי איתו. אנשים מעטים באמת מבינים אותו לעומק. אף אחד לא בקיא בנושא הזה כמו שאני. אצלנו מתרכז כל המידע. עכשיו, הכנסייה המקורית, הביזנטית, האימפריאלית, נקראה הכנסייה האורתודוקסית, היוונית אורתודוקסית, הביזנטית, והיו לה בהתחלה 3, אחרי זה 5, והיום 14 ראשים. כל ראש כזה הוא שליט אבא. ביוונית פטריארך. אז הפטריארך יושב פה, הוא נמצא פה, והוא בעצם אחראי על הנוצרים בכל המרחב שלנו. באמצע המאה ה-19, האימפריה העות'מאנית אפשרה לכנסיות לקנות קרקעות. הכנסיות הירושלמיות החלו לרכוש שטחים, אשר אז לא היו שווים הרבה, והיום אנחנו מכירים אותם כבאקה, תלביה, רחביה, מלכה, ניות ועוד. כשהכנסייה, שהיא בעלת הקרקעות הפרטית הגדולה ביותר בארץ ישראל, נקלעת לקשיים. כשבעצם מפסיקים להגיע הצליינים, משבר כלכלי באופן כללי. התנועה הציונית היא שם כדי להיכנס בנעליים שלה. ובסדרה של כמה עסקאות, החשובה ביניהם זה העסקה של המשולש ההיסטורי של קינג ג'ורג' בן יהודה יפו. מצליחה התנועה הציונית באמצעות כל מיני גופים אחרים לרכוש קרקעות מהכנסייה. They made long-term leases. It was the best that they could do at the time. And you're also dealing with spiritual leaders. They're not, real estate agents. אז הם מוכרים את רחביה, את תלפיות לחברת הכשרת היישוב שתבנה שם שכונות יהודיות, ומוכרים את שכונות קטמון, באקה, תלביה למשפחות ערביות שבונות שם בתים פרטיים. ואז בגלל לחצים פוליטיים מצד הערבים, הכנסייה לא מסכימה יותר למכור את הקרקעות שלה, אלא רק להחכיר אותם. ההבדל בין חכירה למכירה הוא כמו בין קניית רכב לבין ליסינג. זו בעצם השכרה לזמן ארוך, שבסיומה הרכוש חוזר לבעליו. במילים אחרות, ב-1951 קק"ל עשתה ליסינג על הקרקעות לתקופה של 99 שנים. עם תום שנות החכירה, הכל יחזור לבעלי הקרקע. הכל. רחובות, בתים פרטיים, גן השושנים, תיאטרון החאן, ואפילו הפסל המכוער הזה. כבר שנעשות העסקאות, יש מי שמודאג מה יקרה בעוד 99 שנים. אם המדינה, לכשתתחזק, לא תסדיר את הבעלות על קרקעות הכנסייה שנמצאות בלב ליבה של ירושלים, הרי לתוך המצב ייכנסו ספסרי קרקעות, ואז עוד תהיה בכייה לדורות. מבטלים אותו די מהר, אומרים לו, בחייאת, עכשיו הקמנו את המדינה, אתה דואג עוד 99 שנים, קודם כל בוא שנהיה פה עוד 99 שנים, אחרי זה נדבר. עם השנים, מה שהיה נראה כמו מדע בדיוני ב-1951 התקרב, והחשש התגבר שעם תום תקופת החכירה, רחביה על בנייניה וגניה תשוב לבעלות הכנסייה. בשנת 2000 התרחש תרגיל עוקץ פסיכי. שני עסקנים ניצלו את הפטריארך שהיה זקן ועל סף מוות, רימו את קק"ל וברחו עם הכסף. וקק"ל אומרים, אנחנו נכוונו מהסיפור הזה, ומאז אנחנו לא התעסקנו עם זה. העובדה שהצליחו לעבוד עליכם בשנת 2000 פטרה אתכם מאחריות ל1,000 דיירים האלה שנמצאים תחת אחריותכם. זה בעיניי תשובה בעייתית מאוד של קק"ל. אני במקרה, שכן אמר לי, רוצי, תסתכלי בנסח טאבו שלך. אני הסתכלתי בנסח טאבו וראיתי שבאמת הכנסייה היא כבר לא הבעלים שלי, אלא חברת קורנטי. התחלתי לחפש מי זה חברת קורנטי. התברר שהיא חברה עלומה, עם בעלים עלומים שרשומים באיי הבתולה. לא פחות ולא יותר. וזה אושר על ידי מדינת ישראל. הם לא בדקו בכלל מי ומה. אולי זה גופים מכווית?
אני יודעת מה, מקטר, אולי זה דאעש שרכשו? לא בדקו. גן רחביה נמכר לידי הכנסייה הקתולית לחברה בשם עזרת הלוויים, אשר אחד מבעליה הוא שלמה דרעי. דיירים בגן רחביה טוענים כי כשניסו לקנות את הדירה שלהם מהחברה, נתקלו בקיר בטון. חברת ניות קוממיות רכשה כ-650 דונם אדמות בטלביה, ניות ונווה גרנות בכ-76 מיליון שקלים. ב-2012, חברת קורנטי הרשומה באיי הבתולה רכשה כ-700 דונם בקטמון הישנה וגבעת אורנים, בסכום של 12.5 מיליון שקלים. ואחר כך מכרה אותם לחברת אורנים לימיטד אשר רשומה באיי מן. בשטח של אורנים לימיטד יש מעל 250 דירות ומרכז מסחרי. שווי הממוצע של דירה, וזה בנמוך, הוא 4 מיליון שקלים. בחישוב גס, 250 דירות כפול 4 מיליון שקלים זה מיליארד שקלים חדשים. רווח אסטרונומי של מעל 900 מיליון שקלים. זה כמו לקנות שכונה במחיר של בית. לאן הולך כל הכסף הזה? והיום אנחנו מוצאים עצמנו עם מצב של בערך 1,500 משפחות שחיות על קרקעות כנסייה, כשבינתיים כמה יזמים קנו את הקרקעות. אני חייבת לומר שברובם זה יזמים עלומים. פתאום תפסתי אחרי שנתיים שזה עבר לקבוצה אחרת שנקראת אורנים לימיטד. הבנו שזה מייקל שטרנהרט, מיליארדר מניו יורק, ודוד סופר מאנגליה. תעשו גוגל בדוד סופר, אז תבינו מי הבן אדם. Hedge fund manager Michael Steinhardt outside New York City. Steinhardt has a zoo. Inflation in commodity sense is flying. Birthright started late in the year 1999. באותה תקופה מבצעת הכנסייה היוונית עוד שורה ארוכה מאוד של עסקאות, שלא את כולם אתה מצליח להסביר מבחינה כלכלית. כולל מחירה, למשל, אחת העסקאות המפורסמות, מחירה לצמיתות של 400 דונם של קרקע בקיסריה, בתמורת $1,000,000. ועסקאות פה בירושלים, ברחוב המלך דוד, של בניינים גדולים ומשרדים, והכל נמכר בגרושים. המחיר הזול והעובדה שאנחנו לא יודעים מי הקונה, זה הבסיס לטענה שבעצם מדובר בעסקאות מושחתות. העסקה אולי הייתה כשרה, אבל מאוד מאוד מסריחה. קבלת החלטות מוטט, בעיות ניהול, הם בגדו, מעלו בתפקידם, בגדו באנשים. קק"ל בעצם אחד התפקידים המרכזיים שלה זה הנושא של הקרקעות, ולצערי הם לא עשו את העבודה ברגע האמת. כן, בישראל בעצם התעוררה רק אחרי שמישהו אחר עשה במקומת העבודה וחתם על הסכם מול הפטריארכיה. קק"ל הוקמה ב-1901, והתפקיד שלה היה לרכוש קרקעות לשימוש התנועה הציונית. כבר עם הקמת המדינה, היו רבים שאמרו שמשיש מדינה, אין צורך בקק"ל. בשנים האחרונות נחשפות שערוריות רבות בנוגע להתנהלות קק"ל. יש אנשים שישבו בהנהלה של קק"ל והכירו את הנושא. אני לא הולכת לומר את זה, און קאמרה, את כל הנושא הזה. סליחה, אתה ואני מסתכנים בתביעת דיבה. זה לא רלוונטי. פה אתה מסבך אותי קצת. תראה, לא, כן, במתחם שבו אנחנו נמצאים עכשיו, אחד המעורבים בעסקה הוא... הכירו את מקורבו של השר אריה דרעי, אחיו, העורך דין ואיש הנדל"ן שלמה דרעי, המכונה מומו. אף ששלמה דרעי הקפיד במשך השנים להתרחק מאור הזרקורים, ולמעשה איש ציבור. מלבד היותו איש סודו של שר הפנים, שלמה דרעי משמש סגן יושב ראש קק"ל, מינוי שהוסכם עליו ערב הבחירות למוסדות הלאומיים. נוסף על כך הגיש שלמה דרעי מועמדות לכהן גם בדירקטוריון רשות מקרקעי ישראל, אך נאלץ להסיר אותה בשל חשש לניגוד עניינים עם עסקיו הפרטיים בתחום הנדל"ן. והרבה מאוד גבות הורמו לגבי העסקה הזאת של מצד אחד את הסגן יושב ראש קק"ל שעושה את העסקאות מול הכנסייה ומעורבת עד לצווארה בסיפור הזה, ומצד שני אתה כבעל עסקים, כאיש עסקים פרטי, אתה מבצע עסקאות מול הכנסייה. אז ההסבר שלו היה שהעסקה פה לא נוגעת לכנסייה היוונית, אלא נוגעת לכנסייה הקתולית, ולכנסייה הקתולית אין עסקאות עם קק"ל, וזה ההסבר שהוא נתן. אני מניח שסגן יושב ראש קק"ל של שנת 50 היה עוסק פחות בעסקאות הנדל"ן הפרטיות שלו, ויותר באיך הוא פותר את הבעיה העצומה הזאת לירושלים, ואולי זה חלק מהבעיה שלנו היום.
ואז קמה קול צעקה מצד הדיירים, שזה שוב אוכלוסייה חזקה, אוכלוסייה שיש לה תמיכה, אוכלוסייה שצריכה לגייס את רחל עזריה לעניין. יש טענות שזה עשירי ירושלים, אז לא, זה בשכונות מגוונות, והרבה פעמים זה אנשים שעובדי מדינה הרבה שנים, יש להם, אין להם, לא, זה לא מדובר פה באוליגרכים. האוכלוסייה פה היא לא אוכלוסייה של העשירון העליון במובן הזה, היא אוכלוסייה של אנשים סבירים, אזרחים נורמטיביים. יש ניסיון בכנסת של חוק עזריה לבלום את הדבר הזה. הצעת החוק אומרת שלמדינת ישראל יש זכות לקחת בחזרה את הבעלות על הקרקעות ולשפות את היזם על פי מה שנקרא רווח יזמי מקובל. בעיניי החוק הוא יותר להניח אקדח על השולחן כחלק מהמשא ומתן מול היזמים, מול רוכשי הקרקעות, יותר מאשר חוק אמיתי שבאמת יפתור את הבעיה. מי ירצה לקנות נדל"ן כשהוא יודע שלמחרת בבוקר ייקחו לו את השטח ויפצו אותו כלכלית? אז בעצם הכנסייה לא יכולה לבצע שום עסקאות נדל"ן ולא יכולה להחזיק את עצמה. הכנסייה תלויה בכסף הזה. This bill is an assault on the freedom and independence of our churches, which have served and supported Christians in the Holy Land for 2 millennia. Were it to be passed, this bill would be in clear violation of the status quo. Any sales that have been conducted are for the benefit of the community to help get the church out of debt so that it can continue building schools, building residences for its community. This takes a lot of income. אבל לא כל מאמיני הכנסייה עומדים מאחורי הפטריארך. פלסטינים נוצרים רבים טוענים שלכנסייה אין זכות למכור את הקרקעות ליהודים, ובתגובה לעסקאות האחרונות חסמו את שיירת הפטריארך בדרכה לחגיגות חג המולד בבית לחם. אנחנו לא יודעים איך הסיפור הזה יסתיים. מבחינה משפטית, חברות היזמות יכולות לחכות ל-2030 ו-2050 ולנסות לפנות אנשים מהבתים שלהם. חלק מהתושבים מספרים שכבר עכשיו חברות היזמות מאיימות עליהם שאם לא ימכרו להם את הדירות בחצי מהמחיר, הם יישארו בסוף ערומים, בלי כלום. זה תרחיש לא סביר. קשה להאמין שמישהו יגרש אלפי אנשים מהבתים שלהם בשכונות הכי מבוססות בירושלים על סמך חוק מלפני 100 שנה. יכול להיות שהפתרון יהיה דרך חוק בכנסת, כמו זה שרחל עזריה ניסתה לקדם. יכול להיות שזה יסתיים בעסקה בין קק"ל לחברות היזמות. ויכול להיות שנגלה עוד פרטים על העניינים הלא לגמרי קשרים שהלכו שם. מתחת לקלישאות על הקדושה של ירושלים, דת ותאוות בצע מתערבבות, והפרשה הזו היא רק ההתחלה. בבקשה, אם אתה נרקומן של כסף, לך להזדיין. אם אתה נרקומן של כסף, לך להזדיין. בבקשה, אם אתה נרקומן של כסף, לך להזדיין. בוא'נה, סתם דקה.